שלום וברכה לכולם. אמשיך לעמוד על הנקודה המאוד חשובה שבה פתחנו בשבוע שעבר, באמת המפתח לכל עבודת השם של האדם, כמו שאומר דוד המלך, אומר בתהילים, ראשית חוכמה יראת השם, שכל טוב לכל עושיהם, תהילתו עומדת לעד, ראשית החוכמה. הרבה אנשים רוצים לקנות חוכמה, לזכות לקניין החוכמה ובאמת להתעצם בהבנה שלו, אבל הראשית והמפתח להכל, ראשית חוכמה יראת השם, הוא מפתח לכל, לחוכמה האמיתית, זה יראת השם, שכל טוב לכל עושיהם, תהילתו עומדת לעד. זה אדם שבאמת ידאג לדאוג לטפח את היראת שמיים שלו, לעבוד עליה כל הזמן, לאמן אותה כל הזמן, אז באמת הוא יבוא ויגיע לנקודה שגם שכל טוב לכל עושיהם, בעולם יחנון אותו בדעה נכונה, בדעה ברורה, וגם תהילתו עומדת לעד, אשר יעשה כל פועלו לעד לא ימעד, אלא ודאי ינטע יסודות טובים, ועל ידי זה בוודאי, כמו שאמר דוד המלך בתהילים פרק כ"ט, עבור, אומר שם, עבור לאדוני כבוד ועוז, על ידי זה הוא נותן לקדוש ברוך הוא כבוד ועוז, ונותן לקדוש ברוך הוא מגדל את שמו בעולם הזה, ואין דבר יותר חשוב מזה. קודם כל זה הבסיס לכל, הבסיס לכל הרצון של האדם. הרבה אנשים מבקשים להיות חכמים גדולים, תלמידי חכמים. הבקשה הכי גדולה זה קודם כל להיות ירא שמיים. הרצון והחפץ הכי גדול, שאדם יהיה לו יראת שמיים. כשאדם יש לו את זה, אז הוא קנה ויש לו מפתחות מאוד גדולים אצלו, באמתחתו, ועל ידי זה הוא ודאי יקנה הכל, התורה תתחבר אליו, תגיע לו. למה הוא קודם כל מבקש באמת באמת להיות ירא שמיים? כמו שאמר שלמה המלך במשלי פרק ט"ו, פסוק ט"ז, הוא כותב שם, טוב מעט ביראת אדוני, מאוצר רב ומאומה בו. טוב מעט ביראת שמיים, ביראת השם, מאוצר רב ומאומה בו. יש לך יכול להיות לך אוצר רב, אבל אין בו ממש, אין בו מאומה. אבל טוב מעט ביראת שמיים, ועל זה ודאי כפי שפתחנו ואמרנו, עקב הענווה, על ידי באמת לזכות יראת השם, לזכות ליראת שמיים, זה עקב ענווה, אדם שהוא באמת קשה להתחבר לתורה ולהבין תורה ולהבין מה הרצון השם, מה זה יראת שמיים, כי יראת שמיים קודם כל דורשת הכנעה. שאדם מבטל את עצמו, מבטל את האישיות שלו, מקבל על עצמו עול מלכות שמיים, מקבל על עצמו את רצון האלוקים, כמו שאומרת הגמרא שם במסכת אוריות, דף י"א אומרת שם הגמרא, על מלך המשיח שאין לו על גביו, על אותו מלך אין לו על גביו, אלא השם אלוקיו, למה זוכים להיות לדרגה מאוד מאוד גבוהה ונשגבה, שאין לו על גביו, אין לו שום רצון עצמי, שום רצון משל עצמו, שום אהבהים כאלו ואחרים, אין לו על גביו, אלא השם אלוקיו. הוא נהיה כל כולו מרכבה לשכינה, ועל ידי זה אפשר לקנות רק אם האדם יש בו את מידת הענווה. כמובן מי יותר, מי פחות, זה מידע שכמובן יש לעבוד עליה גדולות ונצורות, ענווה בגימטריה, מי שיש בו היא 131, סמך מם לאחר מכן א' למד גם 131, מי שיש בו ענווה, אומר רבי שמעון בזוהר, אפילו סמך מם, המלאך המוות לא יכול עליו, מי שיש בו באמת ענווה, כפי שמשה רבנו אומר המדרש רבה על פרשת זאת הברכה מביא שם, שרצה השטן ללכת לקחת נשמתו של משה רבנו, כמו שאומרת הגמרא בבא בתרא ט"ו, ואומרת שם הגמרא, נותן רשות, נותן נשמה, נותן לכל אחד, לוקח מכל אחד את הנשמה שלו, שאלוקים נתן אותה. רצה השטן לקחת נשמתו של משה רבנו, הגיע היום הזה, יום 120 שנה, י"ז באדר, הגיע היום הזה. אבל הקדוש ברוך הוא, משה רבנו אמר לו, אני מוסר נשמתי בידך, ולא יאכל לו השטן, לא יאכל לו יצר הרע. גם שאלה למרום, אומרת הגמרא שם, מסכת שבת דף פי ח', שם דף פי ט', עם כל הסוגיה הנפלאה הזו, עם כל מה שהיה שם, עלה למרום, עלית למרום, שבית השבי, לקחת מתנות באדם, משה רבנו עולה למרום, לוקח מתנות מכל מלאך ומלאך, וגם מלאך המוות נאלץ לתת לו מתנה למשה רבנו, את פתום הקטורת כמובן, כפי שהגמרא שם אומרת ומעריכה, ורבי שמעון כתב בזוהר, בכל פצער או פגע או בילד שתבוא, כל אחד יקר ויקפיד לומר קורבנות. הרבה אנשים נכנסים לתפילה, איפה שנמצאים הציבור, יש הוא נכנס איתם, איפה שהם נמצאים. אז הוא נמצא, הם נמצאים בויברך דוד, הוא נכנס איתם בויברך דוד. הם נמצאים בברוך שאמר, הוא מתקדם, הם מברכו, גם הוא מברכו. מה עם כל ההתחלה? כשאתה מתלבש בבית שלך, אתה לא שם ג'קט ויוצא החוצה. יש בגדים יותר פנימיים, בגדים מעליהם, ולאחר מכן את הבגדים העליונים ביותר. יש סדר, אותו דבר יש לבושים. אדם שמתפלל יש סדר לתפילה, כמו שחז"ל תקנו לנו, אנשי הכנסת הגדולה, יש סדר בדיוק, איך להתפלל, איך מה לעשות, איך ללבוש עוד לבוש ועוד לבוש ועוד לבוש, מעולם לעולם, מעשייה, לאחר מכן לעולם החולים, לאחר מכן לעולם היצירה, לאחר מכן לעולם הבריאה, אחר לכך לעולם האצילות בזמן תפילת העמידה. יש כמובן סדר לכל הדברים הללו, דברים לא הולכים כפי שאדם חושב, כפי שהוא רוצה, כמובן לפעמים יש דברים, לפעמים שאתה מגיע בשביל להצטרף עם הציבור, תשלים לאחר מכן, לא לכתחילה, כמובן להיות מסודר בדברים הללו.
אבל ראשית יראת שמיים, הראשית של הכל, עקב הענווה יראת השם. אדם שיש לו הכנעה בלב, אדם שיש לו ענווה, שיש לו פשטות, לא משנה מי אתה, לא משנה כמה חוכמה בורא עולם מתן לך. אם מתן לך חוכמה, אם בורא עולם מתן לך, אז אין לכך נוצרת, איך אומרת המשנה באבות. אם למדת תורה הרבה, אל תתגאה, אל תאמר, תבוא והלב שלך, למה? כי לכך נוצרת, נולדת בשביל ללמוד תורה, אז על מה אתה מתגאה? נתן לך בורא עולם יופי, תדע לך, לא תשתמש בו, לא תיזהר איתו, לא את תיזהרי עם היופי שלך, וברק קרלות אחד, כל אחד יכול, חודק מפריד בין גן עדן לגיהנום, חודק ביותר. כל מה שבורא עולם נתן לאדם, יודע, אני לא מתגאה, תדע את המעלות שלך, שתמש בהם לרצון השם. זה לא שאדם מתכחש למעלותיו, תדע את המעלות שיש בך, ותדע שמתנת שמיים מתנת האלוקים, ולעולם אל תתגאה על זה. לעולם. יש לך כוח, אתה מנכ״ל, אתה אבא בבית, אתה יכול בקלות להשתית, לעשות, להיות רודן. אבל אתה מתנהג בכבוד, אתה מכבד את הבריות, איזהו מכובד המכבד את הבריות. הבריות אוטומטית יכבדו אותך בחזרה, לא ירצו לאכזב אותך. אתה נותן לשתך את הכבוד הראוי, אכפת לך ממנה, אכפת לך. שואל אותה, אכלת משהו? מה קורה איתך? איך את מרגישה? מה עובר עלייך? מקשיב לה, קשוב לה. יש אחד 50 שנה יכול לחיות עם אשתו, לא אכפת לו פעם אחת, אם היא אכלה, אם היא רעבה, היא רוצה משהו, היא צריכה משהו, לא אכפת לו ממנה בכלל. אותו דבר גם אישה, נהפוך הוא חס שלום, אבל כל אחד צריך להיות הרבה הרבה יותר קשוב אחד לשני, שימת לב, התעוררות בדברים הללו. מי שרוצה לקנות את הקניינים הללו של עירת שמיים, שאמרנו והזכרנו את זה בשיעור הקודם, אם אין לאדם את הנקודות הללו שידע טוב טוב, באת לעולם הזה ולא עשית כלום, שום דבר. בורא עולם, מה רוצה? שתקנה עירת שמיים. תקנה עירת שמיים ותשנה את הלב שלך. תשנה את הלב שלך ותקנו עירת שמיים. קניתם את זה, טיפחתם את זה, דאגתם את זה כל החיים שלכם, עירת השם היא אוצרו. אתה תכנס לאוצר של בורא עולם. בורא עולם לאוצרות שלו יביא אותך. למה? עירת השם היא אוצרו. אתה לוקח והקניין הזה של העירה, זה מה שחשוב לך? בזה אתה דואג לקחת אותו קרוב ולבך, סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועיך, אתה יודע שזה מה שהשם רוצה? אז אתה תעשה הכל, תדאג לזה, אכפת לך מזה, ובורא עולם אותו דבר ידע להעריך את איך שאתה התנהגת ואת העירה שלו, את מה שהוא רוצה, היה קרוב ולבך, אתה תהיה קרוב. קרוב מאוד לקדוש ברוך הוא לאוצר שלו. כי זה מה שבורא עולם רוצה מכל אחד. הגמרא פותחת ואומרת, מביאה הגמרא, מספרת שפעם אחד ישבו רבי אלעזר בן רבי שמעון ורבי יוסי, אומרת שם, והבן שלו רבי יוסי, וראו את מר עוקבא מגיע. אמר לו, אומר האבא לבן, אומר רבי אלעזר בן רבי שמעון, לבנו רבי יוסי, אומר לו, בוא נעמוד, מגיע לפה אדם דחיל חטאין, אומרת הגמרא, מגיע לפה אדם ירא שמיים. ירא מחטא, ירא מחטאים, ירא מלעבור עבירות. אמר הבן, כן אבא, באמת, בוא נעמוד. מגיע לפה אדם בר אוריין, מגיע לפה אדם חכם, איש אשכולות, גדול בתורה מגיע לפה, בוא נעמוד. אמר לו הרבה, אני אומר לך, דחיל חטאים, ואתה אומר לי בעל תורה, בר אוריין, אני אומר לך, אדם ירא שמיים, פחד מחטא, ואתה אומר לי, אדם בעל תורה? אומר, רש"י מייתת בשבחו, אבל גדול בתורה. זה לא מעניין אף אחד אם אתה גדול בתורה ואין לך יראת שמיים. את אף אחד זה לא מעניין. הבאנו בשיעור שעבר את הרמב״ם, מה כותב הרמב״ם בעניינים הללו. לא להתייחס, לא להתרשם משום דבר, אלא להתרשם מגדלות, מגדלות נפש, מגדלות המידות, מאיך כל גדולי ישראל, איך העריכו אותם, על מה העריכו אותם ומדדו אותם, על מה? גם מצד אחד גדולתם התורנית שהיא חשובה. אז זה הבה התליה. הדבר הוא הבה התליה. כל גדולי ישראל, קודם כל גדלות תורנית, הרבה סוגיות רואים, מי שלמשל מתעמק בתשובותיו, בכתביו של הרב עובדיה. אז אתה רואה, במקום שכל הגדולים הניחו את העתים, והעדיפו לו את העפרונות ואת העתים, והעדיפו לא לכתוב, לא להתייחס לשאלות, לא לגעת בקושיות מאוד מסובכות בהלכה, מאוד מורכבות בדינים המסובכים שיכולים להיות בעולם, כולם הניחו את העתים, אמרו בזה אני לא מתעסק, גדול עליי. גדולים ורמים. פה הרב עובדיה, עליו השלום, לקח את העת, לקח את העיפרון והתחיל לכתוב, וכתב תשובות, ועמד על דברים, ודקדק בדברים, עד שהביא דברים לכדי פתרון. זה גדולה תורנית. זה גדולה, ויש בודדים, אין הרבה כאלה בכל דור ודור. בכל דור, אין הרבה כאלה. פה הגדולה של פוסק, פה הגדולה של באמת גדול בתורה לבוא ולגעת בדברים, בנקודות הללו, בצורה הטובה, בצורה המקפת ביותר, זה גדולה תורנית. אבל אם אותה גדולה תורנית לא באה בד בבד עם יראת שמיים, עם שימת לב, עם התייחסות ועם יוקר לדבר, לבריאה הכי קטנה אפילו של הקדוש ברוך הוא.
לילד הכי קטן לדעת איך להתייחס אליו ולתת לו את הכבוד שלו. לילד הכי קטן אפילו. לילדה הקטנה, לכל אחד, מי שלא נמצא, לעני, לחלש, לזה שנמצא במצוקה. זה שאתה אולי עובר בשבת לבית הכנסת ואתה רואה את האדם, את האדם החלש נמצא בספסל, את המבוגר, מי פה ניגש אליו ואמר לו שבת שלום בחיים שלו? אתה ניגשת אליו, שבת שלום, יהודי, שבת שלום, תנשק את היד שלו אפילו, אדם מבוגר, מי שזה לא יהיה. יהודי סיפר לנו, הלך ככה לאדם, נשק אותו בלחי שלו, אדם מבוגר בגיל של סבא שלו, הבן אדם התחיל לבכות כמו תינוק. אדם למעלה מגיל 80 התחיל לבכות כמו תינוק. רק אמר, התייחס לבן אדם, נתן לו יחס. אתה בעולם, אתה נמצא פה, אתה לא אבן שדורכים עליה. רק יחס למישהו אחר. מה אתה יכול להשיג? מה אתה יכול לקנות? מה... איזה... זה השמחה, הדברים הללו, זה משמח את הקדוש ברוך הוא יותר מהכל. יותר מכל דבר משמח, הדברים הללו משמחים את אלוקים. שימחת נשמה, שימחת בן אדם, שימחת לב ונפש של הקדוש ברוך הוא. נשמה יהודית, זה מה שהשם רוצה ממך. וזה כל אחד יכול לעשות, רק מה? בשביל לקנות את זה, רק צריך אדם לצאת מהאישיות שלו, לצאת מעצמו. אז הוא יבוא והוא לא ייקח את הדברים הללו לב הנפש שלו, לאיפה הוא יגיע? אם אדם לזה לא שם לב, לנקודות הללו, לאיפה הוא יגיע? פה האלוקים בוחן כל אחד ואחד, בנקודות הללו. וזה אומר לו שם הגמרא, מה אני אמרתי לך? בא אוריין. ילד אומר, הגמרא קידוש ילמד בית עמוד בית אומרת שם הגמרא, מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. אתה רואה אדם למעלה מגיל 70, לפי הפשט, מקובלים אפילו מגיל 60, אבל לפי הפשט מגיל 70 אתה צריך לעמוד בפניו. צריך לעמוד בפניו. אם הוא גדול בתורה, לא משנה גם הגיל. הוא גדול בתורה שהוא הרב שלך. למדת ממנו תורה, לא משנה. אומרת הגמרא, אפילו ראית את החמור, הסוס שהוא רכב עליו מגיע, כבר תעמוד. לא ראית את הרב שלך, ואתה יודע, זה החמור שלו, זה הסוס שלו שהוא רכב עליו, כבר תעמוד. למה? מה זה רבו של אדם? רוב חוכמתו הוא למד, ממנו יקרא רבו. ואדם יעשה הכל, ככל שביכולתו למצוא את השורש הנקי והטהור ביותר שממנו הוא ינק, שממנו הוא ייקח את התורה שלו, כמו שאומר רבי שמעון. הגמרא אומרת בסנהדרין למד בית עמוד בית אומרת שמה הגמרא, ממך כתבי לחמה, לא משנה מאיפה, סע לכל מקום, העיקר תמצא את הדעת התורה הנכונה ביותר שאתה מתחבר אליה, שאתה יודע שהיא דעת תורה נקייה צלולה ללא אינטרסים, ללא נגעים. ועל זה אומר החזוני שאדם ידע טוב טוב. כי אמרנו, בשביל לקנות את הדרגה של יראת שמיים, מה צריך אחרי שאתה קונה את הדרגה של יראת שמיים, מה האדם צריך? קודם כל להגיע אליה, זה הענווה. זה לדעת שכל מה שקורה איתך בעולם הזה, אתה קשור בו. זה קשור בך, זה נמצא בך. הבעיה בסוגריים או הזכות שקרה לך דבר כזה או אחר, זה תלוי בך, כי כל דבר צריך סייעתא דשמיא. כל דבר צריך זכות. יהודי אחד עשה בבית שלו איזה שמחה מסוימת, בבית שלו. היה מוזיקה בבית שלו, הגיע השעה 11 בלילה, דופק לו בדלת השכן שלו. לשכנות טובה למעלה מ-15 שנה יש ביניהם. אומר לו, הילדים רוצים לישון. אתה יודע, אבל שמחה יש לו, פעם ראשונה שמחה בבית שלו, של הבת שלו. פעם ראשונה אחרי, כל מה שנים הוא מחכה לזה ואתה מכיר. שמחה בבית, שמו מוזיקה, קול רעש, אנשים, הרבה אנשים כאלה. לא, אנשים, ילדים רוצים ללכת לישון. הזמין לו משטרה, בן אדם. הזמין לך שכנות טובה למעלה מ-15 שנה. בן אדם שמחה שלו, מי שם לו את הג'וק בראש שלו, אתה חושב? אז אותו יהודי, אותו אדם, בא ואיבה וסינה ואיך הוא העז ומה עשיתי בשבילו ומה הכל ברגע אחד מחק החול. תדע לך טוב, אם יש לך אמונה בשם, אתה יודע, היה לך סייעתא דשמיא משמיים שהשמחה שלך תימשך עד 11 בלילה. אחרי זה זהו. אין לך יותר סייעתא דשמיא לדבר הזה. אל תנסה לריב עם זה. תשלים עם זה. עכשיו מה אתה תעשה? אתה תאשים אותו. הוא לא בסדר. אם יש לך, אם אדם יש לו יראת שמיים והוא יודע בדיוק את מקומו, עד רבה לא יקפיד עליו. אתה יודע, משמיים, זהו, ישלחו אותך משמיים. שום דבר לא מקפיד עליו, עד רבה, למחרת תלחץ לו יד. אם יש לו את הקנן הזה, וזה אומר החזון איש, אדם ירא שמיים משים את עצמו. קודם כל הוא בודק בעצמו איפה, במה הוא לא בסדר. דרך איש השלם תמיד יאמר, כך הוא כותב, תמיד אומר, בשלי הסערה הזאת. למה קרתה הסערה הזאת? בגללי. למה אתה בודק את עצמך? איך כתוב עם יונה הנביא, נמצא בעונייה מלא בעובדי עבודה זרה, מלא רשעים, נואפים, כולם נמצאים בעונייה, המון רשעים נמצאים בעונייה עם יונה הנביא. קוראים מפטיר יונה ביום כיפור. רואים שם, ארבעה פרקים, אתה רואה שם בפרק הראשון, נמצא עם רשעים שם, עם עובדי עבודה זרה. והספינה עומדת להישבר ולטבוע. והוא יושב בספינה ונרדם, בא אל אברך וחובל ואומר לו, מה לך נרדם? קרום קל, קרום קום, קרא לאלוקיך. אומר לו יונה הנביא, עברי אני, ואת האלוקים אני ירא. אומר לו, אני ירא את אלוקים.
בשלי השערה הזאת. למה השערה? כל מה שקורה פה באונייה. אבל כולם רשאים שם עובדי עבודה זרה. כולם נועפים, כולם מה לא עושים? בשלי, ויאמר עליהם סעוני, ועטילוני אל הים, וישתוק הים מעליכם, כי יודע כי, כי יודע אני, כי בשלי השער הגדול הזה עליכם. למה? בגללי, שימו, זרקו אותי לים, זה בגללי הכל. כך אומר החזון איש. במידה וקרה לך משהו, זה בגללך. כך אומר קודם כל אדם יראה שמיים. מה הנקודה? איך להתחבר ליראת שמיים מהר מאוד? לדעת שכל מה שקורה עם האדם, קודם כל בענווה, בשפלות, לדעת שזה בגללו, לא בגלל שום דבר אחר, ולהשים את ההוא ואת ההוא. הקדוש ברוך הוא בהשגחה פרטית מסמן עליו, מצביע עליו, נותן לו איך לבוא ולהתנהג איתך בצורה כזו או אחרת. אהרון הכהן אומר למשה רבנו, שהקים את המשכן, עבדו על המשכן, קימו אותו, לא ירדה שכינה, לא ירדה אש על המשכן. אמר אהרון למשה, איני כדאי ואיני ראוי שדירת שכינה על ידי. אני לא כדאי, אני לא ראוי, אני עשיתי את העגל. לא כדאי. אבל מה, אתה עשית, אתה לעבדת את העגל? כולם, הם חטו בעגל, הערב רב, כולם שם חטו בעגל, הם עבדו אותו. אתה עשית את העגל, אבל גם לטובה שלא אלא עם כליה. אם יערה כהן ונביא בעם השם. ראית משה בושש לרדת, לא יורד מהר, הרגו כבר את חור, הבן של מרים, נביא, היו הורגים אותך, יודע, אני יודעים אני אח שלך, עשית את זה לטובת עם ישראל. אומר, כתוב בפסוק, אם יערה כהן ונביא בעם השם, חס ושלום כליה על עם ישראל. אז ידעת שעומדים להרוג אותך, הרגו את חור שהוא נביא, אתה הכהן, יערה כהן ונביא, השם ישמור, עשית את זה בשביל לעכב אותם, לא ידעת מה יהיה. אומר, אבל אהרון הכהן, בכל זאת אני השם. אני לא ראו להרבי שכינה, אומר רשי, מיד נכנסו שניהם והתפללו וירדה השכינה. אז כל אדם יראה שמיים, מה הוא אומר? אם קרה לו משהו, קודם כל במה? אני לא בסדר. איפה אצלי זה לא בסדר? איפה הבדק בית אצלי, בתוכי? כל אחד מפיל על זה ועל זה ועל זה. אדם יראה שמיים, בודק בתוכו, כמו שאמרת הגמרא הקידושין, למדבט המודבט. אומרת שם הגמרא, ויראת מאלוקיך, אלו דברים המסורים מליבו של אדם. ויראת מאלוקיך, למה? אלו דברים שמסורים ללב של האדם. אם בלב של האדם, אדם יודע בלב שלו, הוא לא בסדר, לא יעזור שום דבר. אדם יכול, לא משנה מה קרה לו, להגיע למצב שהלב שלו נקי, הוא לא שונא אף אחד. מתנהג, מטפל בדברים כמו שצריך, אבל את הלב הוא לא מלכלך, את זה הוא יודע. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, אין אני ערל שפתיים ולא שמעו אליי בני ישראל, איך ישמעני פרעה? הקדוש ברוך הוא שולח אותו, הולך לפרעה, תגיד לו, אתה הולך להוציא את עם ישראל. אומר משה רבנו, אין אני ערל שפתיים ולא שמעו אליי בני ישראל, איך ישמעני פרעה? אומר המלבים, כותב על זה, אמר משה רבנו, ערל שפתיים ערל מלשון תומה. יש לי תומה על השפתיים, עורלה משול תומה. בני ישראל לא מוכנים לשמוע אותי, איך ישמעו אותי פרעה? מה אומר לו? ריבונו של עולם, תחליף אותי. אני לא בסדר, הרבה פעמים אתה יכול להיות רב, ואז אתה מאשים את התלמידים, למה הם לא שומעים לך? זה לא שהתלמידים אשמים, אתה אשם. אם לא שומעים לך, לא הולכים בדרך, תבדוק בעצמך במה אתה לא בסדר. אתה יכול לדבר, לא משנה למי ולא משנה לכמה, למה לא שומעים אותך? למה הולכים בדרך שלך? למה לא מקבלים מורה ממך? למה לא מקבלים את דבריך? למה האוזניים סתומות? כי אתה לא בסדר. משה רבנו לומדים את זה ממנו. אנוכי הזה הרב לספני, לא שאני לא בסדר, זה לא תלמידים, זה הרב. הרב לפעמים הרבה פעמים. פעם אומר ככה, פעם אומר ככה. הגמרא בסנהדרין אומרת שמה הגמרא, כל המחליף בדיבורו, כעובד עבודה זרה, אתה משנה בדיבור שלך, אמרת א', מה אתה פתאום אומר ב'? מה אתה קופץ? אז אתה לא יודע מה אתה מדבר. אתה יודע מה אתה מדבר, אתה בודק, אתה הולך איתו כמו, אתה הולך איתו מה שלא יהיה, זה האמת, אמת קנה, ואל תמכור, לא מוכר אותה בעד שום דבר שבעולם. זו האמת, מי שרוצה יקבל, מי שלא, שיעשה מה שהוא רוצה. שיעשה מה שהוא רוצה, מי שלא רוצה. אז משה רבנו כבר אמר את הכלל הזה. זה לא הבעיה בתלמידים, ברב, במה אתה לא בסדר. מה אתה עושה בדק בית בתוכך בשביל שכולם יקבלו ממך. שכולם יבינו, שיסירו ויבינו את הנקודות הללו. כמובן כל אחד ויראת שמיים שלו. זה גם הדבר הזה תלוי בהם. גוי נהרג אפילו, אדם שאין לו יראת שמיים, אפילו גוי נהרג אם הוא לא קונה יראת שמיים. לדעת טוב, גוי, במה גוי? איפה גוי מצווה ליראת שמיים? מאיפה אנחנו לומדים את זה? אבי מלך ואברהם, הגוי גם צדיק תהרוג? הוא אמר אחותי, היא אמרה אחי, הוא בתום לבבי, בניקיון כפיי עשיתי זאת. למה אתה רוצה להרוג אותי? אבי מלך אומר לקדוש ברוך הוא, למה אתה רוצה? הוא אמר אחותי, היא אמרה אחי, הוא בניקיון כפיי עשיתי זאת. חס שלום, הלך עם אשת איש, לא רצה ללכת עם אשת איש, זה לא מידע שהוא קיבל אבי מלך. אבון אשת איש מהחמורים ביותר, מהחמורים ביותר.
כמו שאומרת הגמרא חגיגה דף ט', אומרת שם הגמרא, שיש דבר שאתה המעוות לא יוכל לתקון וחסרון לא יוכל להימנות. אם יש גזלה שאתה לא יכול להשיב אותה, מה זה? עוון אשת איש. גזלת מיליארד דולר, אתה יכול עוד להשיב את הגזלה הזאת. עוד יכול הבן אדם, אותו אחד שגזלת אותו, יגיד לך, החזרת לו רק חצי מיליארד, אומר לך, אני מוכל לך על כל החצי השני. עוד יכול למחול לך הבן אדם. אם יש גזלה שלא ניתנת להשבה, זה עוון אשת איש. אותו רגע אדם צווה לגרש את אשתו, ואתה לעולם הוא לא יכול לחזור אליה יותר. אסורה על בעלה ועל בועלה לעולמים. לעולמים. אז אומר פה הקדוש, אבימלך אומר לקדוש ברוך הוא, למה אתה רוצה להרוג? בניקיון כפיי עשיתי זאת. אמר לו הקדוש ברוך הוא, למה? כי אין לך יראת שמיים. מה הכוונה? אומר המדרש, אך סיני שבא על מה שואלים אותו, על אשתו או על עסקי אכילה ושתייה? בא אליך מישהו. מה אתה צריך לשאול אותו? על אשתו אתה שואל אותו? תשאל אותו על אכילה ושתייה, אכלת, שתית, מישהו בא אליך להתארח. מה אתה שואל אותו? על אשתו אתה? אחותו או אשתו? מה, על מה אתה בדיוק בודק פה בדיוק? על איזה אינטרסים אתה יכול? קודם תן למנם לשבת לאכול לשתות. אמר, מאיפה אתה צריך לדעת? היה לך ללמוד ולא למדת איך בן אדם צריך להתנהג. איך בן אדם, הרבה פעמים יראת שמיים, זה לא דברים שאתה גם מבין אותם ואתה יכול, אולי גם הרבה פעמים לא הולך כתובים בכלל. לא הולך, אבל פה אתה נבדד איך אתה עושה, איך אתה מתנהג. אם אתה יראה שמיים, עושה את זה בצורה נכונה או לא. זה מה שהכתוב אומר. וזה על זה אברהם אמר פה, אם אין יראת אלוקים במקום הזה והרגומני על דבר אשתי. אז צריך שקר, פיקוח נפש, דוחה את כל התורה כולה, גם חוץ מה, גם הרב פסחים חפי עמוד בית, סנדרין עין דלת, עבודה זרה גלורת שפיחות דמים. צריך שקר, אין מה לעשות. אמרינה, אחותי, את למה ניטב לי בערוב ורוח וחייתה נפשי בגללך. תגידי שאת אחותי וזהו, אותו לא יארגו אותי, למה? פיקוח נפש. פה שאומרה הגמרא מכות חף ג', אם אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני, מקום שאין בו יראת שמיים, יש לך שותף, אתה עושה ביזנס עם מישהו שהוא לא ירא שמיים, עם מישהו שיכול לעבור עבירות, צפיך איך הוא נועף באשתו, גם בך, הוא תוקע לך סכין, לא בגב, בין העיניים יתקע לך גם. בין העיניים יתקע לך, למה אתה לא יודע, אחד כזה? אין לי, על מה תסמוך עליו? אין לו עקרונות, אין לו עמוד שדרה, הוא עושה פה משהו שהוא לא, גם פה הוא יעשה משהו שהוא לא, אין לו נפקא מינה בכלל. אין לו, שלא מעניין אותו בכלל שום דבר. אז אתה עושה משהו, אתה יודע ברזל. אתה יודע ברזל, שכל אחד שלא נוהג כשורה, תיזהר. וגם אתה אין לך מה להתרשם משום דבר, ולא לפחד מאף אחד, ולא לחשוש מאף אחד. תגיד את הדברים כמו שהם. הגמרא בסנהדרין, אומרת הגמרא, נ"ז עמוד ב', אומרת שם הגמרא, מפני מה נענשה סדום? סדום בורא עולם חילה אותם, מהפכת סדום ועמורה, חילה את אש וגופרית וכולו, ויכה אותה בסנוורים, מה לא היה שם? איזה מה בורא עולם לא חילה ואיזה מכה לא הנחית עליה? על מה? אומרת הגמרא, על חטא, על החטא, דייד אני ואביון לא החזיקה, אומרת הגמרא. גמרא אומרת בסנהדרין, קופתת עמוד ב', אומרת שמה הגמרא, מספרת על נערה אחת שהייתה בסדום ונתנה מזונות לעניים. הייתה נערה אחת, נתנה מזונות לעניים, אומרת הגמרא, ובגלל זה העלו אנשי סדום לגג. אומרת הגמרא, סחו אותה, משכו את גופה בדבש, ויותירו למאכל הדבורים עד שעקצו אותה ומתה. את עשית חסד? פה אין חסד. מי שעושה חסד, חותכים לו ידיים. אין חסד, ככה זה אצלהם. אין חסד. ועד שמה? לקחו אותה, שמו עליה דבש, העלו אותה לגג, כשבאו כל הדבורים, אכלו אותה ועקצו אותה ומתה. ככה היה בסדום. ומחמת העבירה הזאת באה באותה ריבה, הנישה הקדוש, הנישה מהקדוש ברוך הוא, מהפכת סדום והמורה. כי גם לבן נוח, אמנם בני נוח, אבל גם לבני נוח יש תחילו לעשות צדקה ומשפט. כי דעתיו, למען אשר יצווה את בניו וביתו אחריו, לעשות צדקה ומשפט. גם הגויים, כשם הגמרא אומר בסנהדרין ז' עמוד ב', משמע מהגמרא שגם הם מצווים בזה. גם הם, צדקה, משפט. ומי שהדברים הללו לא קונה אותם בתוכו, כך אומרת פה הגמרא, עד כדי כך אפילו גוי, אז על אחת כמה וכמה יהודי. על אחת כמה וכמה יהודי. ולדעת טוב טוב, את יראת שמיים אתה קונה, רק כשאתה מפסיד. בדרך כלל זה לא עובד שאתה תרוויח משהו ואתה תקנה יראת שמיים. זה לא עובד, זה לא יכול לעבוד ביחד. אתה תפסיד ואתה תקנה יראת שמיים. אתה תפסיד כסף. אתה יכול לעבוד על ביטוח, יכול לעבוד על אנשים, שקר עליהם, לעשות הכל. הפסדת, יכלת לקחת כסף, נכון, אבל הרווחת יראת שמיים, לא עשית את זה. יכלת לרמות, לא עשית את זה. יעקב אבינו, לבן החליף משכורתו בלי סוף פעמים. אבל יעקב אבינו שותק בזכות זה, מה קרה, מה כתוב שם? לא נתן אלוקים לרע עמדי. לא נתן לו אלוקים לרע עמדי.
שתקת, גזלו אותך, שיקו עליך, אתה יכול לבוא, מה פתאום, להילחם, הכל הכל. בזכות זה ששתקת, היית בשקט, סבלת בשקט, לא נתן לו אלוקים להרע איתו, לא נתן לו אלוקים לגעת בו. לא פגע בו בגוף ונפש, ביעקב אבינו. בממון נגע בו בממון. עבד עליו, החליף משכורתו 10 מונים. אחרי זה הקדוש ברוך הוא נתן ליעקב הכל בריבית דריבית, הוסיף לו, נתן לו את הכל, כל מה שמגיע לו, והוסיף לו, ונתן לו עד כי גדל מאוד יעקב אבינו. ופרצת ימה וקדמה צפונה ונגבה, ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזריך, כך כתוב על יעקב אבינו. פרץ יעקב אבינו בכל העולם. אבל כל עוד באותו זמן, מה עשה יעקב אבינו? שתק. גוזלים אותך, אתה שותק. גוזלים אותך. יעקב אבינו כל פעם שולח מתנות, כל פעם שולח מתנות לרחל. אבא שלו לבן נותן את זה ללאה. נותן את זה ללאה. לאה יודעת שנותנים לה מתנות, אבל אחותה מקבלת את זה, שותקת. לא אומרת שום דבר, סותם את הפה. מי שגוזלים אותו והוא נשאר בשקט ולקחו לו ולא נלחם ולא זה. קדוש ברוך הוא יש לי עם כולה כסף בדיד ויעבור, אז על מה לשבור את הראש? על מה לשבור את הראש? היה הכסף זז מצד, היום יש לך אותו, מחר אין לך אותו. דברנו ואמרנו את הנקודה הזאת, כל מה שאתה תישען עליו בעולם ייקח לך אותו. אתה תגיד, זה מרכז החיים שלך, בעולם רוצה שתגיד, אני במרכז החיים שלך. אין לנו על מי להישען אלא להבינו שבשמיים. שאתה תישען על משהו, יש לך קביעות בעבודה, בעולם יראה לך איך מפטרים אותך בעבודה שלך בלי קביעות ובלי שום דבר. בא איזה מישהו יקנה את החברה, יפריטו את החברה, מחברה ממשלתית לחברה פרטית, הכל פתאום אין לך שום, הכל נעלם לך. כל היסוד הכלכלי שחשבת שיש לך פתאום אין לך שום דבר. איך זה הגיע לזה? מאיפה זה הגיע לזה? העולם מחליט, ראה שאתה נשען יותר מדי על משהו מסוים, לא עליו. לא בו שמת מבטחך. העולם ייקח את הדבר הזה, את הנקודה הזאת. וזה הנקודה, ובזכות זה, והיפרוץ האיש מאוד, והיו לו צאן, ובקר יעקב אבינו, וכולו וכולו, ואושר, למה ככה אומר דוד המלך בתהילים פרק קמ"ו, פסוק ז' הוא מביא שם, עושה משפט לעשוקים. מי שרושק עוד שקים אותו, בעולם עושה משפט. בעולם לא יכול לראות חוסר צדק. אולי הוא ייתן לזה שזה יקרה, כי זה מגיע לך בדין, ואתה צריך, אבל לדעת, עירת שמיים, אתה חייב להפסיד משהו בשביל לקנות עירת שמיים. אתה תפסיד משהו, אין מה לעשות. אתה בעל תשובה, אתה תפסיד את המועדונים, אתה תפסיד את החדר כושר המעורב, אתה תפסיד את הבריכה המעורבת שהיית והאישה, או שהיית הולכת אליה. אתם תפסידו כביכול את הדברים הללו שזה חלק מהמהות שלכם. אתה תפסיד את הסרטים, את הטלוויזיה, אתה תפסיד את הספורט, אתה תפסיד חברים, אין מה, אתה תפסיד חברות. כל אדם ירא שמיים צריך להפסיד משהו, כביכול, שאתה מרוויח הגדול ביותר, בסופו של דבר. כל התהליך אתה מרוויח, אבל אתה תוותר על משהו, אתה תוותר לפעמים זה משהו מהמהות שלך אפילו, אבל פה אתה תקנה יראת שמיים. זה השם שלך, רומסים את השם שלך. את השם שלך רומסים. לא על אף אחד מהמזבח מישראל, אתה התגרשת. אשתך מבוקר עד לגרושתך, מבוקר עד לילה, רק מחדירה לילדים כמה אתה מפלצת. דאש, אתה פריירים לידך. מי אתה, מה אתה ומה באמת? זאת היא שבאמת המידות של המושחתות, היא מרשעת, אולי אפילו זאת היא שנעפה, זאת היא שעשתה דברים שלא יעשו, ואתה לעולם לא מדבר. אתה לעולם לא תגיד מילה לא טובה לילדים על אמא שלהם, לעולם. אם אתה חכם. אם אתה אדם של נקמנות, אם אתה זה ואתה פה לא מדעת תורה, אתה תעשה מה שאתה רוצה, ואתה גם תשלם על זה. אבל אם אתה חכם, ככה הוא מכיר מיהודי. עשה כל מה שלא עשתה, אשתו מילדים שלהם קטנים, תפטפת רע על האבא. רע על האבא. רע על כל הזמן, כל החיים. הוא לעולם לא פצע מילה לא טובה על אשתו. מעולם. שניים הגדולים כבר באו אליו, הקטנות, האלה שתיים שנשארו אצלה, כבר יודעים בדיוק מי האמא ומה היא שווה, ורם חכים לרגע שהם כבר יאכלו, וגם הם יבואו לגור עם האבא. גם הם יבואו לגור עם האבא, למה? יודעים, אתה, מי שמנבל את הפה שלו כל היום, הוא מנובל בעצמו. מי שמלכלך על החיים כל היום, הוא המלוכלך הכי גדול. אז מה אתה חושב? הילדים האלה הם מאוד פיקחים. מאוד מאוד פיקחים. בגילים קטנים כבר יכולים לסובב מה שקורה, איך שהם מדברים ומתנהגים מאוד, הם מבינים הכל. הם אולי לא יכולים לנתח את זה כמו שאתה מנתח וכולו, ולהם את הניסיון שלך, אבל להבין הם מבינים הכל. הם מבינים הכל, וגם ידעו לעתיד לו, והם גם ידעו, הם יהיו גדולים. יהיו גדולים. יהודי אחד, גרושתו, לא, כל עוד שעדיין הייתה אשת איש, הלכה, אמרה לו, אני הולכת לעבודה. לעבודה אמרה לו, הם היו בתהליכי גירושין, בגלל משהו כזה אחר, לא הבינה למה פתאום היא רוצה להתגרש. הלכה עם מישהו מהעבודה שלה.
הלכה איתו לחופשה בקפריסין, הלכה איתו. תוך כדי, הוא לא שם לב, העלה כל מיני דברים לאיזה משהו, איזה תמונות למשהו שכולם ראו בדיוק איפה הם ביחד. הוא לקח, שלח, צילם, הודה, עדיין לא גירש אותה, עדיין אשתו, עדיין אשת איש. לקח, ואז גם הוא גילה את זה שאשתו וגרושתו לעתיד כבר נמצאת ומבין בדיוק את מהות הגירושים שהיא רוצה להתגרש. הלכה עם אותו אחד, אז מה עשה אותו אחד? ברולה, מה עשה לה לאותה גברת שחשבה להסתתר ולעשות איזה עורמה בככה? לקח אותו הגרוש לעתיד, בעלה שהיה באותו זמן, לקח ופרסם אותה לעיני כולם, להורים שלה, לאחים שלה, לגננים ולגננת בגן של הבת שלהם. מה לא עשה? ביזה אותה לעיני כולם, שכולם יראו את הפרצוף שלך מיד. כל מקום שהיא הולכת, זו הנואפת, זאת שנעפה בבעלה, הרסה בית בשביל גבר אחר. כל מקום שבור עולם ביזה אותה, רומס אותה עד החורמה. וזה מה שיעשה לך בור עולם אם את נותנת עיניים שלך בגבר אחר עיניים. או אתה נותן עיניים באישה אחרת, בור עולם את הפרצוף שלך מהבית, אתה תתבייש על היום שנולדת, יצאת מהעולם הזה, תדע. מעבר לאיסורים, מעבר לבתי חולים, לפרופסורים שאתה תכיר אותם על כל פיפס קטן, מעבר אליהם, לפני זה, תכין מיטה באיכילוב, זה גם יהיה לך. אבל לפני שתגיע לשם, לפני זה, בור עולם יבייש אותך עד החורמה. עד החורמה. ולכל דבר שאדם ידע טוב טוב, אתה רוצה להרוויח יראת שמיים, קח בחשבון. תדע את זה טוב, אתה הולך להפסיד. אתה מפסיד, אבל זה זמני. אז זורים בדימה ברמה הקצורה, אתה תקידם אולי גם, אתה תזיע. אבל בסופו של דבר אתה תקצור ברינה, כי אתה בנית. בנית משהו מאוד גדול. וזה הבנייה הזאת, אותה הבנייה הזאת בעולם הכי מעריך בעולם. ושזה הוא אמר בגמרא בסנהדרין צדיק ט', ברכות למדלת עמוד ב', מקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים גמורים לא יכולים. הוא צדיק גמור. אתה לא נחשב בעיניי תהיה צדיק גמור, אתה לא נחשב בעיניי כמו אותו בעל תשובה. שהוא קבע שיצרו וזה לא. זה נולד ככה, אבל זה קבע שיצרו. זה יכל לחטוא. זה יכל לבוא, להגיד ככה נולדתי, זה מה שלימדו אותי, כמו שאומרת הגמרא, מביאה את זה הגמרא באוריות י' ג', אומרת שם הגמרא, ממזר תלמיד חכם, קודם לכהן גדול עם הארץ, אומרת הגמרא. ממזר, אבל תלמיד חכם. ממזר, השם ישמור בה, אשת איש שזנתה תחת בעלה על ידי זה ממזר. לא בא בקהל השם, לא מצרפים אותו למניין, אבל הוא... שהוא יכול להתחתן רק עם ממזרת כמוהו או גיורת. אסור להתחתן עם אף אחד מבת ישראל. אסור להתחתן. אומרת הגמרא, אותו אחד, יש עכשיו כהן גדול, אבל הוא עם הארץ, הוא לא יודע תורה, אבל יש ממזר, תלמיד חכם, הוא קודם הממזר, תלמיד חכם, לכהן גדול עם הארץ. למה? כי הוא יכל להגיד, הוא כבר נולד שחור. נולד עם קטם, לקח את עצמו קדימה. הוא יכל להגיד מה כבר יצא ממנו, הוא יכל להגיד את זה, לא, נלחם על החיים שלו, נלחם על הנשמה, לקח את עצמו, אמר את המירב שאני יכול אני אעשה למען אלוקים. את המקסימום שאני יכול אני אעשה, ואת זה בורא עולם מעריך. ואת זה בורא עולם מעריך. כל דבר שאתה רוצה לקנות ביראת שמיים יבוא ויתור. יבוא ויתור, ואז אומר הבן ישחי על הפסוק, עבדיך היו אנשי מקנה, אומר הבן ישחי, מקנה מלשון קניין. כלומר, אנחנו פה בעולם הזה אנשים הקונים מנעורנו. ועד עתה כך דרכנו לרבות אנשים, גם אבותינו, לרבות גלגולים שקדמו, עסקנו בעולם הזה, לקנות ניצוצי הקדושה השייכים לנו, זו העבודה שלנו, אומר רבן ישחי. לקנות ניצוצי הקדושה השייכים לנו. ולכן התברך, מביא שם, לכן התברך, אברהם אבינו, ברוך אברהם לכל עליון, קונה שמיים וארץ. לישון קניין, שקנה. כי אברהם אבינו היה קונה ניצוצי הקדושה מבחינת שמיים וניצוצי הקדושה מבחינת ארץ, וזה הכתוב אומר, אמת קנה ואל תמכור. על זה הכתוב אומר. את הקניין הגדול של הקנייה הזו, של יראת שמיים, בנית שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, למה אתה עוצר בדרך? הרי בעולם, לא, איפה לא יראה לך או לך שהוא איתכם? איפה הוא לא כיוון אתכם? מה הוא לא עשה בשבילך? מה הוא לא עשה בשבילך? אז מגיע המצב של הלחץ, הוא חייב להגיע. מהצער, מהצער הזה, מהמצער, יגיע המרחב, תדע את זה טוב. מפה יגיע הפתח הגדול, מפה יגיע, מפה הכל ייפתח לך. בצער לך, הוא מצא לך כל הצרות האלה, מהמצער דווקא, מן המצער קראתיה, ענני במרחביה. כשאתה בורא לה מן המצער קורא להשם, יענה לך כבר במרחב. ענני במרחב, שהוא כבר יענה לך, זה כבר יהיה מרחב, זה כבר לא יהיה המצער. וזה מה שבורא עולם רוצה.
זה התשבוכת הכי גדולה של בורלן, כמו שאומר המדרש אומר, פסוק בשיר השירים, פרק זין, פסוק ת' מביא שם, אמרתי, לבית אמר, אומרים חזל אמר, הקדוש ברוך הוא אתפאר בין חליותיי בכם. הקדוש ברוך הוא אומר לכל צבא המרום, מלאך מיכאל, מלאך גבריאל, לכולם, אתפאר בחליותיי בכם, תראו את הבן הזה שלי, איזה ירא שמיים הוא, איזה יראת שמיים יש לו. אי אפשר, כי אי אפשר לקנות אותו בשום דבר, לא בכסף, לא בתאוות, לא, למה יש לו יראת שמיים? אי אפשר לעבוד עליו. אתה יכול לשבת בבית כנסת, נמתין לתפילת מנחה, לתפילת ערבית, מעיין בינתיים באיזה ספר, לקחת גם סידור שיהיה לידך. לקחת סידור, פתאום עובר לידך מישהו, רואה סידור מונח על השולחן, הוא רואה את זה מולך, לוקח לך אותו. אתה עכשיו הסתיק של כל בן אדם, זה שלי, אל תיקח, זה שלי. אתה יכול שמישהו יעשה לך את זה ולשתוק, לסתום את הפה, לא להגיד לו כלום? לך תקום אתה לסוף בית הכנסת, יקח עוד סידור, תעבוד שבע חזרה לכיסא. אבל זה שלך. והוא משחק אותה שאין לו, אין לו עיניים. לא מעניין אותו, מצפצף עליך. אתה מסוגל באותו רגע, לא אכפת לי, לא קרה כלום. אדרבה, בעולם נתן לך מתנה. בוא תעבוד על עצמך פה, אל תקפיד עליו, לקח, לקח, לא נורא, לא קרה שום דבר. זה אדם יכול לעשות? לנקודות הללו אדם יכול להגיע? אתה יודע שעכשיו יש לך בתור, אתה עומד בתור לאיזה קופת חולים, מחכה לקנות איזה תרופה, איזה משהו. אתה יודע, מישהו בא, עוקף אותך, מישהי בא, עוקפת אותך. אתה יודע, עכשיו אתה יכול להגיד לה, מה, אני בתור, אין לך מספר, אין לך, אתה יודע, אבל יצא מזה אולי, ירגיש לא נעים הבן אדם, יצא מזה מלחמת עולם, היא תתווכח איתך, או שאולי אפילו הקופאית שם אומרת, גברת, בואי, אתה יכולה להגיד לה, לא, אני לפניה, מה פתאום, אני קודם. שבת בשקט באותה שנייה אתה יכול? לסתום את הפה באותה שנייה אתה יכול? את יכולה? לא להגיד שום דבר? אדרבה, עקפו אותך, עברו עליך, להיות בשקט. לא בשביל מה אני, כלומניק, מה פתאום, מה? לא בשביל זה. זה לא נכון, אתה מונח שם, אתה מסכן. אם את מונחת שם, את מסכנה. לעבוד על עצמך. תבדוק את עצמך, אתה בתוכך, אתה בתוכך, בפנים. אני יכול, וגם לא להחזיק בלב, אך איך עשו לי ככה, איך זה, להתהפך בלילות, לא, לעמוד יום. לא, רגוע, לעבור כל העולם בדיל ויעבור, מה יש פה? מה, מאיפה באת? מה אתה תצא פה? זה עוד תצא פה, על, אם תעשה ככה, ייקחו אותך מהעולם הזה עם מרכבות של יש כמו אליהו נביא השמיימה? אלא אפר באת ולאפרת שוב תולעים יאכלו אותך בקבר, אותך גם. מה יהיה איתכם? מה יהיה? שום דבר. אז מה, כל אחד ידע את זה טוב. יחי את הנקודה, מי אני יום החיי? מה מפריד אדם מיראת שמיים האישיות שלו? הענווה שלו, ההכנעה שלו. זה מה שיכול להפריד את האדם מעבודת בורו, מעבודת קונו. ואז זה הכתוב אומר, ראשית חוכמה יראת השם. הראשית, ההתחלה של הכל זה יראת שמיים. עקב הענווה, מה קדם לזה? יראת שמיים. עקב הענווה, יראת השם. שאדם יודע, הוא כלום, הוא עין ואפס. הוא ישתוק, הוא לא יגיד שום דבר, הוא יוריד מערכו, יוריד ממדרגתו, הכל בשביל לכבוד האלוקים. פה אתה נותן כבוד לאלוקים. ואז אמר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר, זוהר פרשת בראשית, דף נ"ט, הוא כותב, פתח ואמר, על פסוק בתהילים פרק פ"ו, אורני אדוני דרכך, אהלך בעמיתך, יחד לבבי לירא שמך. פסוק זה קשה, אומר רבי שמעון, שהרי שנינו הכל בידי הקדוש ברוך הוא חוץ מלהיות צדיק או רשע, כך משמע מהגמרא בנידת את זין. ודוד, איך תבע את זה מהקדוש ברוך הוא? אורני השם דרכך, אהלך בעמיתך, יחד לבבי לירא שמך. זה קשה הפסוק הזה. כי אמרת לי, הכל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. זה לא בידי אף אחד, ולא בעזרת השם אני אקום בבוקר, אני אך תפילים בזמן. לא, זה בעזרתך, לא בעזרת השם. זה בעזרתך, לא בעזרת השם אני אשמור שבת. זה בעזרתך, זה בעזרתך, לא בעזרת השם. לא בעזרת השם אני דקדק יותר בצניות. גברת, זה אצלך, בידיים שלך ובשכל שלך, לא אצל אף אחד אחר. זה את, זו את. אומר פה אלא דוד, כך אמר, אורני השם דרכך, אותה דרך מישור ומתוקנת לגלות עיניי ולדעת, לגלות עיניי ולדעת אותו. אחר כך אלך, אהלך בעמיתך. אלך בדרך האמת ולא אסתה לימין ולשמאל. יחד לבבי, מה זה לבבי? כמו שנאמר, צור לבבי וחלקי. וכל זה אני מבקש לירא שמך, להידבק ביראתך, לשמור את דרכי כראוי, לירא שמך, מקום חלקי שבו שרויה היראה לפחוד. בואו ראה כל בן אדם שירא את הקדוש ברוך הוא שורה עמו האמונה כראוי, שראה אותו אדם הוא שלם בעבודת ריבונו. מי שלא שורה בו יראת ריבונו, לא שורה בו האמונה. אדם שהוא ירא שם המדע, כל מהלך שקרה איתך, פה היה הקדוש ברוך הוא. פה הוא היה במהלך הזה. זה מה שהוא רצה שיקרה. זה ההחלטה של הבורא. למה? הוא יודע מה צופה בדרך.
הוא יודע ששם לא היה טוב שתלך, שם הוא לא רצה שתלך, שם הוא לא רצה שתקרב למקום הזה, זה אתה לא יודע. כמו שהגמרא בנידה אומרת, הגמרא דף למד א', מביאה שם הגמרא ואומרת, אותך השם על הפסוק בתהילים, אותך השם כי ענפת בי. לא מבין, אדם רצה ללכת להפליג ספינה, ללעוד איתה לסחורה, לפרנסה. אומרת הגמרא, הגיע והספינה כבר נסעה, היה בוכה. למה הספינה לא עליתי, למה לא הספקתי לה? לימים שמה, אומרת הגמרא, לא עברו כמה ימים שהספינה הזאת טבע במצולות. בהתחלה בכה, אחרי זה שמח, אותך השם כי ענפת בי. למה? בהתחלה קצרת, לא מבין למה השם עושה מה שהוא עושה. אבל מישהו יראה שאמרנו, יודע, הכל באמונה. הכל בבסיס, הכל בי, הכל בנו. בעולם כמו שאבא שלך יעשה משהו שהוא לרעתך. יש לך אבא שאוהב אותך. הוא אומר לך, תעשה א', לוקח אותך לרופא שיניים, אתה לא מבין. אתה צריך ללכת אבל. כי הוא יודע שאם לא עולה לך שיניים עוד מעט. אתה יארס לך הכל, אז הוא לוקח לך, אבל זה כואב, ומרדימים לך, ובתור ילד זה בכלל, זה... אבל אתה יודע, סומך על אבא, אבא חכם. אותו דבר. או בדיוק אותו דבר, רצון האלוקים, ואלה הדברים הפשוטים ביותר, אבל בזה רואים אנשים גדולים שנופלים. גדולים בנקודות הללו. איך עשו לי, איך אמרו לי, איך התנהגו אליו, איך זה, מי אתה ומה זה אמרו, אז עשו. מה קרה? זה לא, כי זה לא היה רצון השם, זה לא יצא לפועל. מה אתה מתאכזב? מה את מתאכזבת? לא רצון השם. כל אחד יודע, זה האלוקים היה בכל דבר. ממשיך רבי שמעון ואומר, מביא את זה בתיקוני הזוהר, דפי עמוד ב', הוא כותב, הדרגה, הוא מביא הדרגה, אחד מהדרגות הגבוהות ביראת שמיים, שיש לו בושת פנים. מי שיש לו בושת פנים, שלא לעשות עבירה שבאה לידו בגלל עירה שהוא ירא את הקדוש ברוך הוא, כאילו בו נברא העולם, ובגלל זה נאמר, מה כוונה בגלל, כאילו בו נברא העולם? כתוב בפסוק, במילה הראשונה בתורה בראשית. מה זה בראשית? חלק את האותיות ירא בושת. הוא ירא בושת, יש לו את הבושת הזאת. כי אומרת הגמרא בנדרים בדף כף, כל מי שיש לו בושת פנים, לא במהרה הוא חוטא. כל מי שהוא ביישן ומתבייש, לא במהרה הוא חוטא. כל הרשעים, כולם, אז זה פנים חצופים, מתחצף. עונה לכל אחד, אין לו בושת פנים, אין לו בושה. איך האחר יקבל את זה? מגיע לו, לא מגיע לו, לא משנה. למה שאני אבייש בן אדם? לא אבייש, סותם את הפה. ומי שאין לו בושת פנים, העמידו בעלי המשנה בוודאי שלא עמלו רגלי אבותיו על הר סיני. אומרת הגמרא ביומלה, אומרת שם הגמרא ביבמות האינטט, ומה זאת? ביישנים, רחמנים וגומלני חסדים. הבושה זה אחת המידות שעם ישראל נשתבחה בהן. זה אחת המידות שיש לעם ישראל, הבושה, הבושת, הענווה, הפשטות, לא משנה, ברור להם מגביע אותך, הרים אותך, הרים אותך, תשאר פשוט, תשאר, מסתכל לכולם בגובה העיניים. מי שזה לא יהיה, לא משנה, המסכן, אז, מי שזה לא יהיה, תן את המילה הטובה לכל אחד, תייחס לכל אחד. ממשיך רבי שמעון ואומר, מביא את זה, ממשיך בתיקוני הזוהר, מביא את זה בתיקון וב, מישהו פוחד מתוך תורה שהיא תפארת, שממנו יצא כגון זו שהיא שקולה אליו, בגלל זה אין כל ירש, אין כל העירה שווה, שהעירת השם היא מלכותו. זאת אומרת, יש עירה שהיא בסיס, שהרמב״ם אמרנו את זה בשיעור שעבר, קובע יסודות עליה. העירה הזאת היא עירת הפחד. אבל זו לא העירה העיקרית. זו העירה ההתחלתית שהיא חשובה, שהיא בסיס לכל. שאתה יודע, יש דין ויש דיין על הכל, בעולם יביא במשפט על כל נעלם ממת הגמרא, במסכת בבא קמא דף נ' אומרת שם הגמרא, כל מי שאומר השם ואתרן יוותרו מאה, והשם לא מוותר. בעולם לא יוותר, יוותרו מאה וקצצו את המים שלו, מי שאומר ככה. בעולם לא ותרן, לא יוותר, אבל הוא כן רוצה להשפיע. זו העירה התחלתית. היא מלכותו כלולה מכל המצוות התורה, בגלל שהיא עירה שיוצאת מתוך התורה שהוא העמוד האמצעי, שהוא שם הוויה. שבגללה הם ידוע בעלי המשנה גדולה תורה שמביאה אדם לידי מעשה, שאם בן אדם לא יודע את התורה ושכר מצוותיה והעונשים שלה למי שעובר על המצוות, או מישהו ברא את התורה, או מי שנתנה לישראל, איך יפחד ממנו שישמור מצוותיו? ולכן אמר דוד לשלמה, כתוב שם בדברי הימים, דע את אלוקי אביך ועובדהו בלבב שלם ובנפש חפצה, שאם בן אדם לא מכיר את אותה שנתן את התורה שציווה לשומרה, איך יפחד ממנו ויעשה מצוותיו? לכם אני עמידו רבנן, ולא עם הארץ חסיד, ואין בור ירחת. לא עם הארץ חסיד ואין בור ירחת. אז מה אומר פה רבי שמעון בזוהר? עירה התחלתית זה קודם כל העירה שעליה אנחנו מדברים, דיברנו עליה גם בשיעור שעבר, אבל שעירה יותר גדולה. עירת רוממותו של האלוקים. יש אחד, פחד מאבא שלו, לכן הוא לא עושה דבר כזה. אבל יש אחד אומר, מה אני אכזב את אבא? אני אכזב אותו? מה עשה? מה נתן? מה העניק? למה תאכזב אותו? למה תאכזב את הקדוש ברוך הוא את אבא שבשמיים? וזה מה שהשם אומר, שזה מה שהשם אומר לכל אחד ואחד. העירה הזאת זה הרצון הכי גדול שלי. העירה. הענווה, הפשטות, שממנה יגיע העירה. אדם בונה את העירת שמיים הזאת,
הוא זוכה לכל הקניינים הגדולים ביותר שהשם ברא בעולמו. עם מה? בסך הכל בעבור מה? בעבור זה שיש לו את היראת שמיים, ולא משנה באיזה מצב הוא נמצא, משנה מה עובר עליו. הגמרא מביאה ואומרת, בתורו של רבי אלי, רבי יהודה בר אלי, אומרת הגמרא, הגמרא מסנדרין דף כ', אומרת שם הגמרא, היה כל כך עוני גדול, היו 6 תלמידים מתכסים בטלית אחת, אומרת הגמרא. לא היה כסף לקנות טליתות, לא כמו היום. 30, 40, 50 שקל אתה קונה טלית, כל שנייה המצווה שלך, המונה שלך דופק בשמיים. כל שנייה, הגמרא בשבת למדבת עמוד ב', אומרת שם הגמרא, כל מי שיש לו ציצית בבגדו, כל שנייה יש לך ציצית, תדע לך את זה. כל שנייה ישמשו אותך לעתיד לבוא 2,800 עבדים. ישמשו אותך. לעתיד לבוא שיבוא משיח. 2,800 עבדים. למה? בסך הכל ציצית עליך. מה עולה ציצית? 30, 40 שקל, זה לא קיימת? יישרף לאדם הלב, הלב שלו יישרף לעתיד לבוא, שהוא יראה איזה מצוות הוא יכל לקיים בכזו פשטות. באיזה יראת שמיים יכלת לעשות דברים, לקנות קניינים. מי שעקף אותך בכביש, נכון הוא חוצפן, תן לו לעבור. נכון הוא לא בסדר, תן לו לעבור, לא קרה כלום, תבליג. אל תגיד שום דבר. את הדברים הללו, זה האוצר שבו האדם קונה. אתה יכול לדבר לשון הרע, יכול להגיד משהו, אתה לא אומר, סותם את הפה. לא אומר, לא מדבר. נותן קו זכות למישהו אחר. נכון, הוא לא בסדר, נכון. הסיכוי שהוא עשה את זה בתום לבב הוא מאוד קטן, אבל לא משנה. מעלים עין. זה קשור אליך, לא שזה קשור לאלוקים. זה קשור לכבוד שלך, לגאווה שלך. מוריד את הראש, שותק, לא נורא. מעביר, וגם לא מחזיק בלב. מה העולם הזה, מה החיים הללו? יודע שהכל הקדוש ברוך הוא, הכל ממנו. ועושה דברי תורה עיקר. יש גמרא בברכות, אומרת שם הגמרא דף ג', אומרת הגמרא, יום אחד, יש את המחלוקת דיון בין בית שמאי לבית הלל, אם האדם אכל במקום שאכל, אם צריך לברך במקום שאכל. תהיו שם בית שמאי בית הלל, אומרת שם הגמרא, לא נכנס כרגע לעניין הלכתי, אומרת הגמרא, היה אדם אחד אכל במקום מסוים. עזב אותו מקום, שכח, נזכר שלא בירך. נזכר במקום, אבל כבר התרחק הרבה מאוד. אומרת הגמרא, הלך לאותו מקום איפה שנזכר, שם בירך. לא חזר לאותו מקום שבו הוא אכל כדי לברך בו, אלא באותו מקום שנזכר, שם בירך, אומרת הגמרא. סיים לברך, אומרת הגמרא, אכלה אריה. בא אריה ואכל אותו, אומרת הגמרא. מה המוות האכזרי הזה? אפילו קבר ישראל אין לו? אין לאמא שלו איפה לבוא לבכות בקבר שלו, לילדים שלו, יגידו לה, אין כלום, שום דבר. אפילו שום, לא, עצמות לא נשאר, אכל אותו אריה, למה כזה מוות אכזרי? למה, מה עשה? אומרת הגמרא, אם ארנקי היה שוכח, לא היה חוזר. את הארנק שלך עם הכסף והפנקת שקים והכרטיס אשראי והתעודת זהות, וכל הדברים שלך בפנים, אם אותו היית שוכח, לא היית חוזר לקחת אותו? אז לברך את אלוקים, לברך את הקדוש ברוך הוא, זה לא היה יקר בעיניך? אכלי אריה, אומרת הגמרא. למה? פה יכלת לקנות קניין של יראת שמיים. יכלת לבנות את העיקר שבשבילו באת לעולם הזה, יראת שמיים. לא עשית את זה, אתה לא מונח במקום הנכון, כאילו לא באת, לך מהעולם הזה בכלל. זה העיקר. אם אדם את זה לא בונה, את זה לא בנה את האמונה ואת יראת שמיים, לא בונה אותה ולא נותן לו שום דבר לחדור אליה, מה, למה לא חיים? למה לא חיים? שזה האדם שבא לבנות. אותה יראת שמיים, אתה ברגע יכול לפרק אותה. רגע אחד, כותב הראשית חוכמה, 40 שנה של שמירת העיניים ועמל וקדושה וטהרה, בפעם אחד מראה לו צנוע, אתה יכול להרוס. 40 שנה של בניין שבנית, בפעם אחד אתה יכול להרוס. כל הדברים הללו, המפתחות הללו, תלויים ונמצאים אצל כל אחד ואחד מאיתנו. מה שאלוקים רוצה, שכל אחד בוודאי ובוודאי רק שייתן את הדגש ויעשה את הכל בשביל שיהיה בו את הנקודות הללו של יראת שמיים, יעמול על זה, כמו שאומרת הגמרא, מסכת סנדרין ל"ז עמוד ב', אומרת שם הגמרא, אין הקדוש ברוך הוא עושה דבר אלא אם כן נמלח בפמליה של מעלה בדבר הזה. אין הקדוש ברוך הוא כל דבר, למה עושה? נמלח בזה בפמליה של מעלה. לקח כל מגמתו של אדם. אתה עושה משהו, זה יביא כבוד לקדוש ברוך הוא, זה יביא נחת. זה יביא שמחה לפמליה של מעלה, אני עושה את הדבר הזה. אם זה לא מביא שמחה, כל אדם, מה זה יראת שמיים אמיתי? בעולם זה רצונך או לא רצונך מה שאתה הולך לעשות? זה רצון השם או לא? לא רצון השם לא עושה, שב ואל תעשה עדיף. כל שיראת חטאו קודמת לחוכמתו, חוכמתו מתקיימת. כל מי שחוכמתו קודמת ליראת חטאו והיא לא מתקיימת, אז לא תתקיים בו. אתה חכם גדול, מוישה לגרויס גדול, יודע הרבה. אבל אין לך יראת שמיים. אתה יודע, יש הלכה שאתה לא יודע בלכות שבת. אתה לא יודע אותה. יש לך עניבה, שילמת עליה $100.
פתאום קפץ איזה חתיכת שומן של האוכל, עכשיו אם אתה לא מנקה את העניבה הזאת, אם הוריד אותה תוך כדי שקפץ, הלך העניבה. אתה יודע, זה קטם עם שמן, לא ירד, לא ירד הדבר הזה. אבל אתה יודע שאם תעשה את זה, הלך $100, אבל קיבסת בשבת, עברת על קיבוס בשבת. תיקח משהו, זה קיבוס בשבת. אתה יודע את זה. או שאתה לא יודע, אתה בספק שאה ואל תעשה, דהורייתא. שאה ואל תעשה. אתה לא יודע מה זה עיר השמיים, עירת חטאו קודמת לחוכמתו. קודם, יש הרבה אנשים מנופחים בראש שלהם. מנופחים, למה הרבה יודע, אבל מה, הכל בלומדס, איך מחפש איך להתיר. איפה עירת שמיים? יש אחד, הרב שלי התיר לי, מה אתה לצן? מה זה הרב שלי התיר לי? מה, אתה לצן או מה? אם הרב שלך אולי מקל בדבר מסוים. אם הרב שלך עושה דבר. הרב שלך אפילו הלך לאולם ויושב ואוכל באולם. שהיום כמעט, אם אתה לא מביא משגיחים צמודים משלך, ירא שמיים, הכל, מה לא הולך היום באולמות? מה לא הולך היום באולם? אם אתה לא שם מישהו על המשמר משלך שישמור, ושאתה יודע שאתה ומי שהבאת יאכלו כמו שצריך, מה הולך היום שם, השם ישמור? יהודי מספר, הלך בתור משגיח חיצוני, נחת ב-8 בבוקר, הוא רואה ישר את כל הישמעאלים מגיעים עם, עם האופניים שלהם, מביגים יחסים למטבח. ההוא בא מדליק את התנור, הוא סתם בא, הוא אומר, תשמע, אני בא לבדוק, הוא לא אמר מי הוא ולא כלום, שום דבר. הגוי מדליק את התנור. הוא אומר, אתה רואה את התבלינים שנמצאים על השולחן, ג'וקים יוצאים מהתבלינים האלה, יוצאים ג'וקים החוצה. הכל נשאר פתוח על השולחן, הכל. לוקחים עכשיו סמים, אם זה אורז ודברים, סמים ככה, תופסים סקים, סמים בתוך הסירים, התחילו לבשל, המשגיח הגיע? המשגיח לא הגיע עד אז, לא, בשעה 11 המשגיח מגיע, בשעה 11 המשגיח הגיע. ואז שואל אותו, מה, מי הדליק את האש? הוא לא יודע שהוא נשאר בבוקר, ולא אמר מי הוא, והיה פה על הבוקר, לא אמר... אמר, אני משגיח חיצוני, מי הדליק את האש היום בבוקר? נתן לו לאסוף חבילה של שקרים, נתן לו לאסוף. עשה, ובסוף הראה לו את הכל, איך שיקר עליו מאלף ועד תו. אומר, פה אף אחד לא אוכל, אם אתה לא לוקח עכשיו את כל האוכל שעשו, אתה זורק פה, אני לא נותן לבעל הבית להגיד למי ששכר אותי, שאף אחד יאכל פה. תעשה את השמחה, תעשה את החול, אל תגיש אוכל! אל תגיש אוכל, לא יקרה שום דבר, אף אחד לא ימות אם הוא לא יאכל היום בערב. יאכל בבית, לפני או אחרי. אף אחד לא ימות, לא יקרה כלום, אם לא תגיש אוכל. זה אדם מבין, אתה יודע, מה זה יראת שמיים של בן אדם? וביד מי אתה מפקיד את הנשמה שלך? ביד מי, בידיים של מי? שלא לדמיין ולא לשאול בכלל כל מה שקורה בתוך כשרויות, בתוך דברים, בתוך מוצרים, זה על אחת כמה, באלף בית בשבולי גויים. באלף בית בברירה של אוכל, של ירק, בלהסתכל ולבדוק, הכל זז. כל דבר שזז, אתה צריך פה את העירת שמיים. יש לך עירת שמיים או שאין לך? אבל אתה רואה את הרב שלך יושב אוכל, אז מה זה אומר? אם אתה רואה את הרב שלך יושב אוכל, זה אומר שהוא אין לו עירת שמיים, אז מה קרה? אז מה כזה אין לו עירת שמיים, אז לך יהיה. מה, אני יותר עכשיו, יותר? מדובר בדאורייתא. לכתחיל אסור לך לנהוג הנהגה שהרב שלך לא נוהג. אתה רואה הרב שלך יצא חוץ מכבודכם, כבוד המקום מבית הכיסא, לא נטל ידיים בכלי. נטל ידיים, העביר ידיים בברז, מעיקר הדין גם יכול. אבל הטוב ביותר בכלי, אבל מעיקר הדין גם יכול גם בלי כלי. לא נטל ידיים אבל עם כלי, העביר ידיים בברז וזהו. ואתה לידו, אל תחשוב, אל תיקח את הכלי, תנטול לידו מנטלה. אל תעשה את זה, אל תעשה בכלי, כי הוא לא עשה בכלי. אל תעדר, תהיה יותר, יותר כביכול צדיק יותר מהרב שלך, זה אל תעשה לידו. אבל אתה רואה דברים שהם דאורייתא, ואתה רואה דברים שאתה יודע שיש בהם בעיות, ולמה שהוא לוקח, אז אומר את הגמרא, יומה חפה לב דמו בראשו, הדם בראש שלו, הוא ייתן את הדין על דמו בראשו. אז זה מה שהוא רוצה, זה העין על שלו. אבל אתה תהיה ירא שמיים. אתה יודע. יודע, למי תסמוך? באדם שאם אתה מפקיד את הנשמה שלך. זה רק מי שיש לו את יראת שמיים, מי שבונה אותה, ושומר עליה באוצר הגדול ביותר שאתה יכול. לזה תיתן לאף אחד שיפגע לך. מי שיודע את הנקודות הללו, אז אומרת הגמרא, מביאה את זה הגמרא בסנדרין מ"ג עמוד ב', כל הזובח יצרו ומתוודה עליו, עליו הכתוב אומר, כאילו כיבדו לקדוש ברוך הוא בשני עולמות, עולם הזה ועולם הבא. בזה אתה זובר את היצר הרע שלך, אתה מוותר. אתה קונה אבל, מה אתה קונה? אתה משלם הרבה. אולי לא כסף, פעמים גם כסף. אתה משלם אבל מדם, יזע ויגע שלך, על מה? לקנות יראת שמיים. כי לא כיבדו לקדוש ברוך הוא בשני עולמות, עולם הזה ועולם הבא. בך, אתה מכבד את אלוקים. אף גודל אלוקים, נותן לו כבוד. זה מה שאלוקים רוצה מכל אחד ואחד. ואת זה ניתן רק מי שנותן דגש על הדבר הזה. יודע, מגיע ניסיון, תעשה את הכל לקנות אותו. תעשה הכל לצלוח אותו. פה השם בוחן אותך.
פה השם בוחן אם אתה באמת עובד אלוקים, או שאתה עובד רק את עצמך והכל באצטלה דה רבנן, עם כיפה וזקן, אבל אתה רחוק שנות אור מהרצון האלוקים. ואתה גם ודאי מפספס את המהות של לשמה נבראת. או נבראת, כל אחד ואחד בשטח החיים שלו. מי שעובד על זה, מי שלוקח את הדברים הללו, אז כתוב בפסוק, אומר שלמה המלך במשלי, ביראת השם יפתח עוז ולבניו יהיה מחסה, יראת השם מקור חיים לסור ממוקשי מוות, עד כדי כך, זה כמובן מפתוח ועוז, יהיה לבניו מחסה משהו ירא שמיים. ודאי וודאי שהדבר הזה, יראת השם מקור חיים לסור ממוקשי מוות, מי שיש לך את זה בעולם, יסיר מוקשי מוות ממך, יסיר ממך סור ממני. כל פועל אבן, יסור ממך כל אותם דברים לא טובים, שכל המתחזק בדברים האלה הוא בוודאי יוסיף כוח בפרמליה של מעלה לקבל פני מלך המשיח בעזרת השם.